ילדים, היום אני אראה לכם מה שיצא ביום אחד בסרטון הקודם. תראו, זה מה שיצא לי. כן, זה מה שהרכבת, יואבי, נכון? גילאי 5 עד 12, נכון? בוא נראה מה הצלחת להרכיב. או, יפה, יצא לך. הרכבת לבד, נכון? כן. אפשר גם לעשות ככה, לשים את זה ככה, ואז להסיע את זה, כן. ואפשר לפרק את זה ולעשות משהו יותר מגניב. תראה לי. ששמים, הנה, יש את זה, שמים את זה הוא יכול להתאפס שם. ככה. יפה, הוא מתחבר לזה. כאילו הוא בעצם מרים את הגזע. נחמד מאוד. זה היה קשה להרכיב אותו, יואבי? ככה. יפה, הוא גורר את הגזעים. ואז ככה. כן, זה נגררת, ויש לו גם את המנוף מקדימה, שיכול להרים איתו. תראה איך אתה מרים משהו עם המנוף. רגע, זה התפרק לי. תפרק לך? תחבר אותו טוב. חזק. הנה. אתה רוצה להראות לנו איך אתה מרים משהו עם המנוף? איך? עם מה? עם הזרועות שלו, כן, עם הענפה שלו. הנה, שם פותחים את זה ככה. כן? יפה מאוד. ואז זה נוסע ככה בלי ליפול. נחמד מאוד. ויש לך גם את הדמות, תראה לנו את הדמות שקיבלת? את האיש? תראה אותה למצלמה? נחמד מאוד. וגם אפשר עם זה, לשים את זה פה, על זה, וזה גם העץ, ויש עוד אחד, שמים כך, הנה, שמים את זה פה, ואז חותכים את זה ככה, ואז אפשר לעשות, ואז אפשר למשל לעשות לחפור עם זה, וזהו. יפה מאוד. ביי, ואל תשכחו לשים לי לייק. אם אהבתם תשימו לי אוהב לייק ונתראה בסרטון הבא של מתנה בהפתעה.